אז אנחנו נציגים מהמכללה הלאומית לשוטרים, הביאו אותנו לכאן כדי להיות שותפים בעשייה של חסדי נעמי. אנחנו מכינים פה מארזי מזון למשפחות נזקקות ולניצולי שואה. יש כאן באמת כל מה שבן אדם צריך, אפשר להגיד אפילו קצת מעבר, כל מיני פינוקים, יש פה עוגיות, יש פה דגני בוקר, ופלים, באמת מכל טוב. אנחנו שמחים להיות שותפים בעשייה שלכם. בכל הזדמנות שרק יהיה לנו, אני מקווה שעוד מחלקות יבואו ויעתיקו ככה את העניין הזה. תודה רבה לחסדי נעמי על הזכות להיות שותפים בעשייה הזאת. תודה רבה.